הדובר הראשון, ראש השב"כ לשעבר, אבל תרשו לי גם אזרח במדינת ישראל. בבקשה. ערב טוב לכולם. בשעה הזו שאנחנו הגענו לכאן בימים טרופים אלו, תוך הסתכלות בקבלת קנסות של 5,000 שקל, יושב בנוחות נאשם בשלושה תיקים פליליים בעבירות של שוחד, מרמה והעברת אמונים. אלו עבירות שיש עימן קלון. אותו נאשם בפלילים הוא זה שגורם לדמוקרטיה הישראלית להיחלש ולשלטון החוק להתערער. עם אפס דוגמה אישית, הנאשם מוביל בפוליטיקה צינית של שקרים ותחמנות חסרת תקדים. לימין הוא מוכר סיפוח לכחול לבן ומחר ממשלת חירום. כמו תמיד, לכל אחד הוא מבטיח את מה שהוא רוצה לשמוע. אפס אידיאולוגיה, שום ערכים או עקרונות, לבד באחד. ביבי לפני הכל. הוא מוביל פוליטיקה שמחפשת מזה שנים לערער את שלטון החוק ואת האיזון שבין שלוש הרשויות, המחוקקת, השופטת והמבצעת. זו פוליטיקה שנועדה למנות שופטים מוחלשים, להחליש את בג"ץ, למנות שר משפטים שפוט, יועץ משפטי שייצג את צורכי הממשלה ולא את צורכי הרשות המבצעת והמדינה, או למנות שר או שרה לביטחון פנים שיחלישו את המשטרה. הוא מוביל פוליטיקה שמעודדת פולחן אישי ונאמנות עיוורת. כמו שאמר אותו עורך חינמון ידוע, ביבי הוא בשבילי אידיאולוגיה. זו הפוליטיקה שגררה אותנו לשלוש מערכות בחירות, ועכשיו אולי לרביעית, שכל תכליתן להציל את הנאשם מעמידה לדין כאחד האדם בפני בית המשפט המחוזי בירושלים. כי בפוליטיקה שמייצג הנאשם ביבי, טובת המדינה וטובת העם, זו טובתו של ביבי. אסור לנו לאפשר לזה לקרות, ולכן אנחנו כאן הערב. אולי תפתעו, אבל אני חושב שהאפשרויות שעומדות בפנינו הן טובות למדי. נתחיל עם מנהיגי כחול לבן, אלו שאכזבו אותנו ובגדו ברבים מהבוחרים שלהם. הם הותירו אפילו את אלו שתמכו במהלך שהם עשו מותשים ומיואשים. אני כאן הערב פונה שוב ושוב למנהיגי כחול לבן, אל תלכו שולל אחר הנאשם, התעוררו והגנו על הדמוקרטיה השבירה שלנו. מנהיגים אמיתיים צריכים להפגין היצמדות לעקרונות, אומץ, נחישות והתמדה. אתם מצויים בצומת דרכים בה אתם עדיין יכולים להציל את הדמוקרטיה ולהציל לפחות חלקית את כבודכם הפוליטי, ולומר לציבור בישראל בריש גלי: ניסינו אחדות, עשינו את זה מתוך תחושת אחריות לאומית, מתוך דאגה אמיתית לעם ולמדינה שלנו. אולם הסתבר לנו שטעינו בגדול. הבנו בדרך הקשה שכל תרגיל ממשלת החירום נועד אך ורק על מנת לאפשר לנאשם להמשיך ולפגוע בשלטון החוק, להמשיך בהרס הדמוקרטיה, וכל זה על מנת לברוח ממשפט. וסיימו באמירה חדה: אנו מנהיגי כחול לבן יוצאים מכאן למאבק נחוש ללא פשרות, עד שהנאשם יפנה את בלפור ועד שיוסר האיום על שלטון החוק ועל הדמוקרטיה בישראל. כעת אני אסביר מדוע הקלפים שיש ביד שלכם הם טובים למדי. ראשית, ביבי יודע יותר טוב מכולם שחרב בית המשפט העליון, בג"ץ, מתהפכת מעל לראשו.
אין דבר שעושה אותו יותר היסטרי בעובדה שלאחר כל התחמונים וכל התרגילים הוא עשוי למצוא את עצמו עם פסיקה של בגט שמונעת ממנו כנאשם בפלילים לעמוד בראש ממשלה. הוא יודע היטב שהעתירה מבוססת על טיעונים חזקים מאוד, וכפי שאמרה כבוד נשיאת בית המשפט העליון, הגברת אסתר חיות, היא שפיטה. זה סיכון עצום לנאשם. אם זה יקרה, זה יהיה כנראה הסוף הפוליטי של נתניהו. כאן מסתיים עידן בלפור, כאן מסתיים גם מעון שרד לממלא מקום ראש הממשלה, כאן מסתיימת ממשלת הביזיון והשחיתות של 30 שרים בעידן של משבר כלכלי חמור עם למעלה ממיליון מובטלים, עסקים קורסים וכלכלה שנידרש עוד להתניע מחדש. שנית, עם בגט וללא בגט, יש לכם עדיין את האופציה לקדם את יוזמת החקיקה של ליברמן, שעל פי החבר כנסת הנאשם בפלילים לא יוכל לעמוד בראש ממשלה. גם אם יחסי הכוחות עדיין לא ברורים עד הסוף, זה יגרום לביבי לנדודי שינה. מי שמכיר את הנאשם, ותאמינו לי שאני מכיר אותו היטב, יודע שהוא טיפוס לחוץ, והמחשבה על הליכה לבית המשפט כאחד האדם מדירה שינה מאליו. שלישית, תזמו, תלחמו, או במילים אחרות, תנסו להיות באמת רמטכ"לים. הרי הסכמתם כבר להתפשר עם הנאשם על כל כך הרבה, אז מדוע שלא תציעו עכשיו חבר כנסת אחר מהליכוד שיקים ממשלת אחדות איתכם במקום נתניהו? תבחרו מישהו שלא יהיה מלהקת המעודדות של רגב, אוחנה, דיכטר, זוהר שמקיפה אותו. תתחילו לדבר על כך כבר עכשיו. אני בטוח ואפילו יודע שיש אוזניים רבות וקשובות בליכוד, כאלו שמייחלים כבר שהדיקטטור ילך הביתה. עצם הרעיון הזה יעורר חלחלה בבלפור, ואולי גם יעורר תקווה בליכוד, שהאנשים הטובים שבו לא יודעים איך להשתחרר מהלפיתה החונקת הנוכחית. ואז יש לכם אופציה לממשלת אחדות שתשחרר את הפקק הפוליטי הבלתי נסבל הזה ותסיר את האיום על הדמוקרטיה בישראל. וכל זאת ללא הנאשם. ובמקרה הכי גרוע, אם הכל לא יצלח ואם נגיע למרבה הצער לבחירות רביעיות, זה יהיה אך ורק באשמת הנאשם, שהראה לנו כבר בשלוש מערכות הבחירות הקודמות שהוא מוכן לגרור את המדינה לתאומות על מנת להיחלץ ממשפט. אם זה יקרה, אני מקווה שכולנו פה נשכיל ללכת הפעם עם בשורה של אמת. אמת, זוכרים את המילה הזאת? לאו דווקא המפלגה, אלא המושג שקוראים לו אמת. של שמירה על הדמוקרטיה, של חתירה בלתי פוסקת לשלום, לצד עוצמה צבאית אמיתית ובלתי מתפשרת. בשורה של שוויון אזרחי, של אחדות פנימית בין יהודים ליהודים ובין יהודים לערבים. של חיפוש מכנים משותפים במקום פלגנות ושנאה, ושל עזרה אמיתית לחלשים ולמוחלשים שבינינו. זה יהיה ניצחונה של התקווה על הייאוש ועל ההפחדות. זה יהיה ניצחונה של המדינה היהודית והדמוקרטית. כי אין לנו שום ברירה אלא לנצח. זה היה יובל דיסקין, ראש השב"כ לשעבר, הנואם הראשון ברשימת הדוברים הערב.